עד זש, 2025, אני כבר מתרגש, לובש את הפיג'מה. מצקול, אתה מתבלבל, זה לא השיר. שהוא עד 25, עולה עולה עולה, כולנו ניפגש, יהיה קשה להתאושש. שהוא עד 25, עולה עולה עולה, אין כמו סניף מתן, יהיה פה בלגן. משפחת סניף מתן, תחזיקו חזק, כי הוא כבר כאן. שהוא עד 2025, סניף מתן. ההרשמה כבר נפתחה, וברור שאני בא. פעילים והדרכה, כן כולם פה משפחה. מפציצים בפיסוקים, גם בנות וגם בנים. הקונצי יהיה בדיחה, ערים עד הזריחה. בשלישי עד השביעי, סקסי כמו עמרי לוי. שבוע משוגע, נשבע לא נרגע. שהוא עד 25, עולה עולה עולה, כולנו ניפגש, יהיה קשה להתאושש. שהוא עד 25, עולה עולה עולה, המפעל הכי מטריף, חבל שאין יום סניף. תוכן הרמה, התפאורה פה מדהימה, לבובה מחכים, חיקויים של החיים. חדר אישוכים, הבנים בעננים, תמיר ואורי נרגשים, ויהודת לא מוזמנים. שוב נרדמתי בשיעור, וקיבלתי עוד חיסור. השכנים מתלוננים, כל הלילה רעשים. אוכל כמו במסעדה, קוסקוס וגם בשתייה. פרסום באווירה, השיא של השנה. כל מתן כבר מוכנים, תכינו את המזרונים. בטלו את האימונים, גם אסם מגיעים. שהוא עד 25, עולה עולה עולה, כולנו ניפגש, יהיה קשה להתאושש. שהמלונה מתחרטת, אני לא מפספסת, אין פה סניף מתן, יהיה פה בלגן. י"א נכשלים, בנות י' רוצות בנים, י"ב לא מוזמנים, העתידניקים חשים בשים. כולי נצנצים לא יכולה לשטוף פנים, כי יש תור בשירותים, טסה מפספסים. מוכן? למה? השועד של החיים. מתי? בשלישי עד השביעי. מה אומר? אני בא. אבל נדיר, יהיה אדיר, אין לי אוויר. מה אתה מתרגש חיים? מהטירוף. קונץ בשנייה, נרדם דקה, השעה. טוב אני בא. שהוא עד 25, עולה עולה עולה, כולנו ניפגש, יהיה קשה להתאושש. כולי מנצצת, אני לא מפספסת, אין כמו סניף מתן, יהיה פה בלגן. עם כרית וגם סמיכה, זוכה להסעה. אומר לבית, ביי, תסתדרו שם בלעדיי. שהוא עד 25, עולה עולה עולה, כי הם כולנו ניפגש, ושהוא עד 25. סליחה, התבלבלתי.